אני אקנה שעון חדש. אני באה. אביגיל, קומי. אני הולכת לקנות שעון חדש. אוקיי, תשמעי בינתיים. אני הולכת למצוא עבודה. בשביל להרוויח שעון חדש. בוא נראה. מצאתי עבודה שאפשר לקנות. אבל כבר קיבלנו, אז בואו נקנה שלום. אנחנו מגיעים לאיש השעונים עכשיו. שלום. באתי לקנות שעון חדש. עולה 4 שקלים. בוא נראה כמה כסף יש. 1, 2, 3, 4. יש לנו את הבדיוק, ייי! עכשיו חייבים להפתיע את אביגיל. בואי נלך. נחכה שהיא תתעורר. כן, 1, 2. אביגיל! מה? את כאן? קנינו לך שעון חדש שנקום לעבודה. אבל מהר, אנחנו מאחרים לעבודה ברצינות. אוקיי. תביאי לי את הכסף שלנו. מישהו הביא לך כסף, אני זוכרת. זה אבא שלי, בואי. חייבים לעבוד מהר. קדימה. בואי, כנסי. אוקיי, אנחנו נבדוק שהם מתקרבים. אוי לא! כל הכסף נשפך לנו, אין לנו כסף איפה לגור. אביגיל, מפטרים אותנו מהעבודה. אוי לא. חייבים לצאת מפה מהר לפני שיגרשו אותנו ויצעקו עלינו. מהר! חייבים לברוח. חייבים לברוח, בוא ניתן מפה מהר מהעבודה. חשוך פה מאוד. אנחנו צריכות לגור. אולי נבנה בית. כן. שנגור כולנו פה, אבל איך נעשה את זה? אני יודעת, ניקח קרטון ונצבע אותו. כן. שכל אחת תהיה. בואו נחזור לעבודה ונעשה את זה מהר לפני שיגרשו אותנו. כן. אין הקופסאות שלנו. אבל הדוכן שלי נקרע. אוי, לא נורא, את יכולה לגור אצלי. יש. תעזרי לי למשוך, אביגיל. אני לא מגיעה, אני קטנה. אנחנו חייבות, לא אכלנו ארוחת בוקר, בואי נאכל.